שלום, אני עומד להראות לכם כרגע כיצד אני מגדיר תקבולים מיוחדים, למשל כמו שיפוץ מרפסת. לצורך כך אנחנו נתחיל בכלים, נלך לאינדקס תשלום עבור. פה אני אגדיר פרויקט שיפוץ מרפסת ואני אעשה שמור. אוקיי, עכשיו השלב הבא זה בעצם ללכת לתקבולים ואני עושה אוסף תקבול חדש ואני בוחר הפעם התקבול שלי, אני בוחר את הדייר דוד כהן. התקבול כרגע הוא עבור פרויקט שיפוץ מרפסת. פה אני רושם תשלום ראשון מתוך 5, הסכום 100 שקל. ועושה פלוס. פה אני אעשה אפילו המחאה למשל, וכאן אני ארשום שזה תשלום שני, נשאר את מספר צ'ק, לא חשוב, מספר זה, אוקיי, ותאריך פירעון 16/5, עוד 100 שקל, ואני אעשה פלוס, ואני אעשה פה שמור בינתיים, ואני אעשה פה עכשיו עוד תקבול. הפעם אני אעשה את זה לאהרון לוי, גם פה אני ארשום, נבחר לי את פרויקט שיפוץ מרפסת ונרשום תשלום גם כן ראשון מתוך 5, גם כן 100 שקל, ואני אעשה שמור. עכשיו כשאני אבוא לתקבולים למשל, או מסך תקבולים כמו שאתם רואים כרגע, אני יכול להחליט מה אני רוצה לראות. אני יכול לבחור פה רק את הפרויקט עצמו ולעשות הצג, ופה בעצם אני נראה את התשלומים שבוצעו עבור הפרויקט הזה של השיפוץ מרפסת. גם כשאני אלך לכרטיס דייר, כן, ולראות מה קורה בתקבולים שלו, כרטיס תקבולים מדייר, אז אם אני אבחר פה פרויקט שיפוץ מרפסת, אני יכול פשוט לראות שתי דברים שונים. פה זה יהיה תשלום של בעל בית בצד ימין, כאן זה תשלומים עבור הפרויקט עצמו. אני יכול גם להדפיס את זה אם אני רוצה ולהוציא דוח רק של השיפוץ מרפסת. פשוט וקל. אז שוב פעם, כמו שאמרנו, הולכים פשוט לכלים, אינדקס תשלום עבור, בוחרים, יוצרים פרויקט חדש, ואז בתקבולים הולכים להוסיף תקבול, ואז כאן יופיע הדבר החדש שאנחנו רוצים. עד כאן, תודה רבה.